מפני שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב ושוב וטוב באו ראובן שמעון לוי ויהודה. שכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גד ואשר. ויהי כל נפש יוצר ירך יעקב 70 נפש ויוסף היה במצרים. והיה מות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא. ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. והיה כל מלך חדש של מצרים שלא ידע את יוסף. ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, אבל נתחכם עלו פן ירבה. והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גמור על שונאינו ונחמנו ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. ויבן הרי מסכנות לפרות פתאום את רעמסס, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ ויקוץ מפני בני ישראל. ויעבידו מצרים את בני ישראל מפרך, ויראו את חייהם בעבודה קשה, וחומר הוביל ולים ובכל העבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למיילדות העברות אשר שם אחת שיפרה ושם השני תפועה, ויאמר בילדכן את העבריות וריתן על האופניים, אם בנו ועמיתן אותו ואם בת היא וחיה, ותראינה מיילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים ותחיינה את הילדים. זה למעשה הקטע הראשון של פרשת השבוע שלנו. אבל אני אקרא עוד קטע כדי להשלים את העניין. ויקרא מלך מצרים למיילדות ואומר להן, מדוע עשיתן את הדבר הזה ותחיינה את הילדים? מה אתם עוברים על גזירת המלך? ותאמרנה המיילדות אל פרעה, כי לא חנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה בטרם תבוא עליהן המיילדת וילדו. ויתב אלוהים למיילדות, וירב העם מאוד ויעצמו מאוד, ויהי כי יראו המיילדות את האלוהים, ויעש להם בתים. ויצא פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד הילוד תשכחו וכל הבן תחיון וכולי. רבותיי, אחד הדברים שיש בחיים שלנו זה חשבונות. אנחנו הרבה מחושבים, חושבים, אם אני אעשה ככה, אז יהיה ככה, אם אני אעשה ככה, אז יהיה ככה, ואיך אני אעשה ככה, הרי יקרה ככה. ושוכחים רבותיי שיש רק אחד שמנהל את העולם הזה. לא אתה ולא אני. לא ההוא ולא ההוא. לא שר החוץ ולא שר הפנים ולא שר על הפנים. לא ראש הממשלה ולא ראש המכשלה. לא טראמפ ולא לוקחים טראמפ. כלום, אח שלי. יש רק בעל הבית אחד שהוא מושך בחוטים והוא מנהל את העולם הזה. על מי מנוחות ינעלני. יש כאן בעל הבית. יש יד שמושכת בחוטים ומכוונת, אין עוד מלבדו. כל מה שנעשה בעולם זה הוא יתברך. ואנחנו מה? אז אנשים עושים חשבונות. ועל זה נאמר בפסוק, האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. עושים חשבונות וחשבונות וחשבונות. הלו, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. השם ציווה אותך? תעשה. בציווך אלוהים ויכולת עמוד. אם השם ציווה, אתה יכול לעמוד בזה. גם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. כל אחד צריך לדעת, אני אמור להיות חייל, חייל של הקדוש ברוך הוא בלי שאלות. הוא אומר להסתער, אני מסתער. הוא אומר דום, דום. הוא אומר שב, שב, לך, לך. כל מה שהוא אומר, אני עושה. כי אני חייל של המלך. כי אני נציגו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני לא ברשות עצמי. אני ברשותו של מי שאמר בי העולם. הרוע אמר לי יאורי ואני עשיתי לי, החמור הזה אומר, אני היאור שלי ואני עשיתי את עצמי, הוא ברא את עצמו. הוא היה מספר לכולם שהוא אפילו אלוהים והוא לא הולך לשירותים להתפנות. הנה תראו, אני לא הולך לשירותים. אבל משה רבנו תפס אותו על חם. איפה משה רבנו תפס אותו? ויבוא משה אל פרעה והנה יוצא המימה. מה זה יוצא המימה? הלך לשירותים, נכנס ליאור שאף אחד לא יראה אותו. לא יכול יותר, הוא יתאפק כל היום במזור בזה. משה רבנו אומר לו, אשר יצר, אבוק. מה אתה משחק אותה, שקרן. אתה תראה כל האגם מלא ממך, תראה מה עשית פה. זה פרעו. משה רבנו כאילו לא מי הוא. אתה יכול לעבוד על כולם, עליי אתה יכול לעבוד, מה אתה, אלוהי, עשיתיני, עשיתיני, אתה יכול לעשות את עצמך, יא עגל, תראה איך אתה נראה, כזה קטן, עמה על עמה, כולך עמה. אדם צריך לדעת, אנחנו לא, הוא עשנו,
ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בנו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך, חלום חלמתי ואיני יודע מה, ואפילו החלומות שלי הם שלך. כלום לא שלי, חלומות גם לא שלך. אני שלך וחלומותיי שלך, תן לו משלו שאתה ושלך שלו. אין משהו ששייך לנו. מי השם אומר לעשות, ודאי שהוא בחן את כל הדברים, את כל הדרכים, את כל הכיוונים, וחשב זה, בני, תעשה מה אני אומר לך. אני השם אלוהיך מלמדך להועיל, אני מכוון אותך על דרך טובה. אני אמרתי לך פעם משהו, פעם השם אמר משהו למישהו, איזה דבר שאי אפשר לעמוד בו, איזה דבר שהוא מופקע מהמציאות. אם השם אומר רבותיי, עושים. וכאן נבחן האדם כמה אמונה שלו בבורא יתברך. הגמרא במסכת ברכות מספרת על חזקיה המלך. חזקיה הוא מלך יהודה, היה מלך אדיר, היה מלך צדיק יסוד עולם, היה נביא גם כן, קדוש וטהור, אין אפשר לתאר מזה חזקיה המלך. חזקיה המלך היה צדיק גדול עד שנעץ חרב בבית המדרש. הוא היה הפוך מאבא שלו. יותם, אחז, חזקיהו. החזקיהו היה בן של אחז. אבא שלו אחז את בתי מדרש, סגר אותם, אמר מי שילמד תורה אני ארוג אותו. חזקיה המלך כשאבא שלו מת, אתם יודעים מה עשה לאבא שלו? גרר מיטתו של אביו על מיטה של חבלים, ביזה אותו במותו כדי לחפר לו על העוונות שלו. חזקיה המלך מאידך עשה הפוך מאבא שלו. אבא שלו סגר בתי מדרשות, הוא פתח ואמר אני אומר הפוך מאבא שלי. נעץ חרב בית המדרש, אמר מי שלעסוק בתורה אני דוקר אותו עם החרב הזאת. זה ציווי של מלך, זה לא סיפורים, זה לא פקחים של הסגר, זה ציווי של מלך, זה שם חביבי תופסים אותך, עושים לך שיח. אוי, השתבח שמולד. מה קרה? בדקו מדן ועד באר שבע, ולא מצאו תינוק ותינוקת, איש ואישה, תינוק ותינוקת שלא בדקים בהלכות טומאה וטהרה. רבותיי, ההלכות הכי קשות בתורה היו בקיאים. זה חזקיה המלך. זאת אומרת, ריבץ תורה ברמות שאין דברים כאלה. חובל עול מפני שמן. מה היא דכתיב חובל עול מפני שמן? גמרא מסכת סנהדרין, פרק חלק. מה היא דכתיב חובל עול מפני שמן? חובל עולו של סנחירי מפני שמנו של חזקיה שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. השמן של חזקיה המלך דולק, לומדים תורה, הלך סנחירי לעזאזל, לא נשאר בנו כזכר. שריד ופליט, כולם מתו. מלך השם עובר מחנה אשור, לא משאיר מהם שריד ופליט. זאת אומרת שחזקיה המלך מלומד בניסים, גדול וטהור, קדוש עליון. ותשמעו רבותיי, אדם שהוא נביא ומדבר עם השם וכו' וכו', מגיע אליו ישעיה הנביא ואומר לו, תשמעו איזה מילים קשות, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה. מה? צב אל ביתך, תכין צוואה, כי מת אתה ולא תחיה. מה? זה מה שהשם אמר לך להגיד לי? אני צדיק! צב, תשאיר צוואה, מת אתה ולא תחיה. רגע, מה זה מת אתה ולא תחיה? מי שמת בטח שהוא לא חי, לא? אתם מכירים את המת החי? מה זה לא תחיה? אומרת הגמרא, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה גם לעולם הבא. תגיד לי, אתם השתגעתם? בואי נה, אני חרדי. אני של הדתיים, אני מבני ברק, אני לא... לא מתל אביב, מהשבורים. אלה שהולכים ברחוב, אתה רואה חצי שיער בלודיני, חצי שיער כתום, חצי כחול. עין אחד ככה, אני יודע מה. אתה הולך שם, אתה חושב שנפלת על כוכב מוזר. אנשים בכלל לא מהאזור. לא, זה עזיה, אנשים סיפרו לי, אומר, אתה הולך בתל אביב היום? אני לא אלך, אני ברוך השם רוצה להגיד לכם שמאז שהייתי בגיל 17 לא הייתי בתל אביב, אתם מאמינים לי? אמר שהתחלתי להתחזק, אמרתי יותר, רגליים שלי לא דוחות במקום הזה. ברחתי משם כל נשמתי, ומאז הייתי בשיעורים, כן? אבל להסתובב בעיר, אני יודע, השמות האלה, אלנבי וביאלי, לא הייתי, לא רוצה, לא מעניין, לא מדבר, תל אביב עיר הבירה. עיר ללא הפסקה. שיעשו הפסקה קצת, שתגעו לגמרי. אין הפסקה. מה אני רוצה להגיד לכם, אחים שלי? חזקיה, המלך צדיק יסוד עולם. הוא לא מבין. אומר לו, למה? אומר לו, כיוון שאתה לא התחתנת. אתה לא התחתנת, לא עולם הזה, לא עולם הבא. כל שאינו עוסק בפריה ורבייה, כאילו שופך דמים, כאילו ממעט הדימות, וואה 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 וואה, אתה בבעיה. אז ממילא תכין צבא. אומר לו חזקיה המלך, תקשיבו טוב. חזקיה המלך אומר לו, תשמע, אני רואה ברוח הקודש, זה חזקיה המלך, אני רואה ברוח הקודש, בן אדם עם רוח הקודש, גדול וענק,
אמרו, לא נחכה לכם לאבא, ולא, אתה מת, אתה מת היום, וגם נחכה לכם לאבא. בשנייה אחת גזרו אותו. רגע, רגע, רגע. אני רואה ברוח הקודש, הוא אומר שהוא רואה על עצמו ברוח הקודש, שאם הוא יתחתן, יבואו לו שתי בנים רשעים שיחטיאו את כל העולם. לא, בשביל זה לא רוצה להתחתן. שמעו מה הוא ענה לו. רבותיי, תקשיבו טוב למילים הבאות, מילים מזעזעות, קורות לך את הבשר. אמר לו, בהדה כבשה דרחמנה למלאך, מאי דמפקידת עביד. שמעתם? בחשבונות של הקדוש ברוך הוא, מה אתה נכנס? צוות להביא ילדים? תביא, יהיו רשעים, זה לא עסק שלך. אתה תשמור עליהם שיהיו צדיקים. ואם בסופו של דבר יהיו רשעים, אתה לא אשם. אבא שהילדים שלו רשעים בגלל שהוא רשע, והוא החטיא אותם, יקראו אותו. אבא שעשה את כל הפעולות בעולם כדי לעזור לבן שלו להיות צדיק, בסוף היה רשע. מה זה שאני אעשה? בודק אדם עד מקום שידו מגעת. כשמחו לא בא בתרוני אמריותיו, עשיתי את שלי. די. אמר לו, אדוני, אתה נכנס בחשבונות שמיים. השם אומר לך להביא ילדים, אתה צריך להביא ילדים. מה אתה מספר לי? יהיו רשעים, יהיו צדיקים. מה אתה נכנס בחשבונות שמיים? שמעתם רבותיי, זה חזקיה המלך. הוא רואה שהילדים שלו שם, הוא אומר, אתה לא נכנס לזה. מה אנחנו שומעים מפה? אתה תעשה מה שהשם אומר. מה אומר לו חזקיה המלך לישעיה הנביא? אתה יודע מה? יאללה, תביא לי את הבת שלך, אני מתחתן. בזכות שלי, בזכות שלך, אני חזקיה המלך צדיק, ואתה ישעיה הנביא, שהיה בן אמוץ. יאללה, מזל טוב. תשמע מה הוא עונה לו. אמר לו, אי אפשר, שכבר נגזרה גזרה. זאת אומרת, כבר שמענו כתוב שאתה מת. מה אתה מתחתן? מה אתה מתחתן? את הבת שלי מת. אתה מת. צריך כבר להוציא מודעות. תשמע מה עונה לו חזקיה המלך. אמר לו, בן אמוץ. כמו שהיה בן אמוץ. בן אמוץ, קלה נבואתך וצא. צא! כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימנע עצמו מן הרחמים. אתה, עכשיו דיברת איתי דברי כפירה כביכול. אני קיבלתי מבית אבי אבא שאמר, גם אם חרב חדה כבר מונחת על צווארו, לא חסר אלא חיתוך הצוואר, לא ימנע, יתפלל, יכול להינצל. אתה מספר לי שלי אין תקנה? צא! ויעשב מיד, ויעשב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל. אומרים חז"ל, מה זה ויעשב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל, מלמד שהתפלל מקירות ליבו. ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, זכור את אשר עמדתי לפניך. מה אומרת, מה זה, מה זה אשר, איך כתוב שם? את כל הטוב, אומרת הגמרא, שזה על זה שהסמכתי גאולה לתפילה וכו' להתפלל. ברור העולם הוסיף לו עוד 20 שנה על חייו. וחזקיהו אומר, באמת התחתן. והביא ילדים, ונולד לו שני בנים, אחד קראו לו רב שקה, ואחד קראו לו מנשה. שימו לב כמה זהירות נקט חזקיה המלך. הוא מלך, זה מלך, יש לו משרתים, יש לו עבדים, יש לו מיסים, יש לו מה שאתה רוצה. הוא עושה ככה, הוא מקבל מסוק. כן, בזמן הוא לא היה מסוק, כן, אבל מה שהוא עושה, הוא מקבל, כן? חזקיה המלך בתור מלך לא היה נותן לאף אחד לקחת את הילדים שלו לתלמוד תורה. למלמד תורה, לתלמוד תורה, הוא היה לוקח אחד על הכתף הזאת, אחד על הכתף הזאת, אמר אני אשמור עליהם קדושים מגיל קטן, מחזיק אותם ולוקח אותם, בחזרה הולך, מחזיר אותם לכתפיים. כולם מסתכלים, רואים את המלך הולך ברחוב, שתי ילדים על הכתפיים, וכל אחד רול כזה. מבסוט, חזקיה המלך אומר שתבח שמו, יאללה, אני אשמור עליהם. יום אחד, בדרך, בחזרה מתלמוד תורה, הוא שומע את רב שקי אומר למנשה, תסתכל על הכתפיים של אבא, איזה כתפיים יש לו. וואלה, מה זה מתאים להקריב אותו לעבודה זרה? אז בתקופה שלהם היה יצרה של עבודה זרה מטורף. מה? מה שמך? אני מלך, לוקח אותך לכתפיים שלי, ואתה רוצה את הכתפיים שלי להקריב לעבודה זרה? אני שומר עליכם, תפס את שניהם, וולה. ככה, זרק אותם, רב שקה מת במקום, ומנשה פרפר. הצילו אותו. מנשה נשאר חי. ובאמת מנשה הזה, אתם יודעים מה עשה? אתם יודעים איזה עבירות? מנשה, אתם יודעים מה עשה? הציף את כל ארץ ישראל עבודה זרה. וואו, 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 וואו. איזה בלגן הוא עשה. אבל, למה באמת הקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, אל תתערב ב... בעד כבשה דרחמנה למהלך. דברים עובדים מכיוון שונו של עולם. מה אתה מתערב בחשבונות שמיים? נכון? אתה רואה, יש לך רוח הקודש. אבל השם מראה לך לא הכל, יש משהו שהוא לא יראה לך. מה השם לא יראה לו? שבסופו של דבר מנשה עשה תשובה. את זה הוא לא ראה. אתם יודעים מה קרה עם מנשה? מלך אשור תפס אותו. אתם יודעים איזה מוות הוא בחר בשבילו? הוא לקח דוד. דוד, אתם יודעים מה זה דוד?
לא דוד, יש דודים של הצבא שבשביל לשטוף את המדחס בפנים אתה שוטף את הדוד, אה? בשביל להסיר שלחמין, אבל זה היה דוד דוד שאתה לא רואה כלום, שמו אותו בפנים, שמו אש מתחת ותגנו אותו. עכשיו אתם יודעים מה זה? הוא מתחיל לרקוד דעסת של תימנים, תימני תימן, הרגליים שלו נשרפות, עכשיו הוא מתחיל לעשות, מה הוא עושה? עכשיו הוא עבד כל עבוד הזרה, אלוהי עמון ענני, ממתינה, אלוהי מואב, הוא עבר חברה, אלוהי מצרים, התפטר, אלוהי זה, מת. בקיצור, אף אחד לא עונה לו. תקשיבו טוב כמה הוא חוצפן הבחור שלנו. אומרת הגמרא, חוצפה כלפי שמיה מעניה. חוצפה כלפי שמיים גם הועילה. שימו לב איך הוא פונה לבורא. לא בדרך כבוד. הוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע אם אתה קיים. אבא שלי אמר לי שאתה קיים. אם אתה עונה לי, סימן שאתה אמיתי. ואם לא, אתה כמו כל אלה שהזכרתי. אתם שומעים איזה חוצפן? אני במקום הקדוש ברוך הוא עושה, מוריד לו עכשיו ישר פיגון לתוך המוח שלו. וואלה, אבוק, יא, חוצוף. אתם יודעים מה קרה? תקשיבו טוב. מלאכי השרת סגרו את כל הרקיעים בשמיים מפני תפילתו של מנשה. אבל הקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה מתחת כיסא הכבוד. שם כתוב, ויעתר לו השם, ויחתר לו השם. אומרים חז"ל שחתר מלמד שחתר לו חתירה מתחת כיסא כבודו, מה שנקרא מתחת לשולחן, בלי שאף אחד יראה. ושלף אותו. אתם יודעים מה קרה? תקשיבו טוב. הדוד שהוא היה בפנים, הוא נמצא עכשיו באשור. בג'הנם. אסיר, כמו בסרטים מצוירים, עלה באוויר, ונהיה חללית. נסע עד ירושלים, ואסיר נוחת בירושלים. עכשיו תגידו לי, אתה יודע מה, טוב, לך תדע, יש שם איזה פצצה, שמו דינמיט. איך אסיר נוחת? תראו לצלכם סיר נופל מהשמיים. מה נשאר מהבן אדם שנופל עם אסיר? אי אפשר אפילו למצוא את החתיכות. הוא יורד כמו נחיתה, לאט לאט לאט. פתאום רואים בירושלים מנשה יוצא מסיר. איפה באת? אומר להם מהשור. אתה נדפק לך המוח, אה? מה מהשור? איפה מה חתה עם הסיר הזה? מה היית במטבח? איזה מטבח? טבחו אותי. משם הוא חזר בתשובה. והזוהר הקדוש אומר שלא רק שמנשה נקרא בעל תשובה, אומר הזוהר הקדוש, מי יושב ראשון לבעל הכי גבוה בהיכל של בעלי תשובה זה מנשה. אז מה אתה מתעסק בחשבונות שמיים? אפילו אם אתה חזקיהו המלך, אנחנו לא חזקיהו וגם לא הציפורניים ולא הגזמה ולא האדמה שמאה קילומטר מתחת לאדמה של חזקיהו. ואם חזקיהו לא יכול לערער אחרי חשבונות שמיים והשם אומר צריכים לעשות, תגידו לי, אחים שלי, מה אנחנו צריכים לעשות? אני שואל. אם השם מצווה, אני עושה. אין חוכמה, ואין חשבון, ואין דעת. כמו שחז"ל למדו בפסוק. אין חוכמה, ואין עצה, ואין תבונה נגד השם. השם אמר, אתה עושה. מה אתה שואל שאלות? נגמר. זה מה שהיה עם עם ישראל במצרים. רבותיי, הם נמצאים בזמן של שיעבוד. הם נמצאים בזמן נורא והיום של חושך, ענן וערפל. צער גדול, מכות נוראות. עבודות פרך שאי אפשר לתאר. גמרא מתארת את העבודות פרך שלהם. זה לא נתפס בשכל אנוש. אנשים מקבלות עבודה של גברים, גברים לעבודה של אנשים. היו רואים אישה שצריכה ללדת, נותנים לה ללוש את הטיט ברגליה. אומר המדרש, התינוק באמצע שהיא עובדת, נופל לה התינוק לטיט ודורכים עליו ועושים ממנו טיט. תבין על מה אני מדבר איתכם, הדברים הכי אכזרים שאתם יכולים לדמיין היו בתוך מצרים. עם ישראל עבר דברים שאף אחד לא יכול לתאר. עובדים, וזה כל אחד מכיר, עובדים בעבודת פרך נוראה, ואם חסר לבנים, לוקחים את התינוק שלו, מכניס אותו בתור, במקום לבנה. חסרת לבנה, אז במקומה התינוק יושב בפנים. פרעה מצורע, הוא שוחט כל יום 300 תינוקות. 150 בבוקר, 150. אנשים קוראים את המדרש, 150. אתה ראית, מתי בפעם האחרונה שלך ראית תינוקיה, להבדיל שיבדלו לחיים טובים ולשלום? נכנסת לתינוקיה, כמה יש בבית חולים? 50. זה נראה המון, אה? תאר לך עצמך ידידי 150, שלוש פעמים מה שראית, בבוקר 150 בלילה, שוחטים. לוקחים את הדם, עושים גיגית, והנבלה הזה שוחט בפנים, בוקר וערב. אתם יודעים על מה מדובר? מכות רצח.
מורידים אוזניים, מורידים אף, מורידים ידיים, מורידים רגליים. יהודי עובר ברחוב, מי שנותן לו מכות או הורג אותו, אף אחד לא אומר לו למה. יהודי היה הפקר. ובתוך התופת הזאת, אתה מוליד ילדים להיות עבדים. אתה יודע שיש לך הולך לבלד עבד. אז מה אתם אומרים רבותיי? אני שואל לכם שאלה, אני שואל להם, שומע היום אנשים. תשמע, מה, אני אביא ילדים? איזה מצב, אח שלי. איזה מצב, אני אביא ילדים, נראה לך, אני אביא ילדים, מה, אני הוליד אותם לעניות? יפה. הוא כבר נהיה אלוקים בבחור שלנו. הוא נהיה אלוקים בבחור שלי. אני פעם הייתי, נדבר איתכם שהייתי בן 22, היה לי בפרדס קאץ, היה שם של המתנס, מכון כושר. הייתי הולך להתאמן שני וחמישי, הייתי מתאמן, שני וחמישי הייתי מתאמן שם, נוסע מהבית, מזה, הייתי נוסע עד שם, תאמן, היה שם, היה בשבילי השקט שלי ככה אחרי הלימודים, בישיבה, בכולל, הייתי מגיע לשם, מתאמן, כל מה שמסביב, עושה אימונים, נכנס אחרי זה, היה סאונה יבשה, מתקלח, הולך הביתה. יום אחד אני יושב בסאונה, סאונה יבשה, אני יושב בסאונה, אז זה מדהים, כל פעם יושבים איתך מישהו אחר, כן, פעם מישהו ישב בפנים, הוא לא יודע. הוא נשאר עם שרשרת מזהב, פתאום התחיל לצורח, איי! שאסור להיכנס עם זה, זה נהיה רותח, זה עשה לו כפייה פה, הוא לא מבין, הוא לא מבין מי שורף אותו פה. נהיה, אתה יושב עם שרשרת, שרשרת נהיה רותחת, נהיה לו פה, קיבל את כל הצורה של השרשרת, הוא לא צריך לתת שרשרת, יש לו עכשיו טבעי. יושב לו פה. אבל אני כל פעם הייתי יושב עם מישהו אחר, יום אחד אני יושב עם מישהו, והוא אומר לי, בן כמה אתה? 22. היי, נו, מה איתך? נשוי? תראו לו, כן. ילדים? תראו לו, כן. יש לי שני ילדים. שתי ילדים, גזרי, שתי. הוא כמעט מת. מה אתה יודע? אתה נושם? להביא חזק אח שלי, הכל טוב? הוא הלך למות. לא יודעים לו, מה קרה? נשמה. אני מאושר, יש לי ילדים. מה, למה אתה הולך למות? אתה רוצה מטרנה? מה, אתה מדרו? אני לא מאמין. אמרתי לו, בן כמה אתה? אמרתי 35, ואתה נשוי? מה פתאום? מה פתאום? נו, ולמה אתה לא מתחתן? מה אני צריך לדאוג שיהיה לי כסף, אני אקנה דירה? טוב, אחרי שתתחתן ויהיה לך כסף ודירה, אתה תביא ילדים? מה פתאום? צריך שיהיה כסף להחזיק אותם. אמרתי לו, עד שאתה תחזיק אותם, אתה תחזיק מקל, אח שלי. אמרתי לו, אתה מדרוב. אנשים חיים, אני אומר לכם, אני לא יודע באיזה עולם, אנשים איבדו את הצפון שלהם. תראו את ההורים שלנו, רבותיי, בזמנו, לפני 40-50 שנה, כל אחד 10, 12, 14 ילדים. היום אתה רואה אנשים יש להם ילד, כלב ועציץ. זהו. ויגואנה בחדר ונחש, קרחן תירס, קרחן ברווזים. תגיד לי, מה אתם גדל לבית? שבלולים, נחשים. אנשים לא נורמליים, אני אומר לכם, אנשים נדפק להם המוח. לא נורמליים, יש כאלה מקריזוקים, גדלים טרנטולות. תגדל את הבן שלכם, טומטם. תראה איזה טרנטולה, תראה איזה מדרובונה. וואלה, תסתכל על עצמך, יא קוקו. מה, אתה רציני? זה שזה נולדת לגדל טרנטולה? הטרנטולה, אמא של טרנטולה תגדל אותו. אבל את הבן שלך מי יגדל? טרנטולה תגדל את הבן שלך? אנשים משוגעים, מאבדים את הצפון שלהם. תגיד, אתם השתגעתם על השכל שלכם? יש יותר עושר בעולם מילדים בבית? מישהו יספר לי על זה. אני סיפרתי לכם הרבה פעמים, מורה אבי, השם ישמור אותו, אנחנו גדלנו בבית. בן פורד, בבית, 12 אחים ואחיות. בית קטן. איזה בית חם, אתם לא מבינים, אף פעם לא שיעמם לנו. אני שומע היום לדעים, אומרים שעמם, אני צוחק. שעמם? כל הזמן שיחקנו. אתם יודעים איזה משחקים היה לנו בשכונה, אתם יודעים, אני מתגעגע לזה. אני רק מריח את האדמה, אני נזכר שהיינו משחקים שטחים, תוקע. פורפרות, ג'ולות, גוגויים, דוקים, שטחים, אני יודע, שלוש מקלות, דודס, מודס, אתה יודע, מדרכות. לא היינו בבית. היום תראו את הילדים. אין הרבה, זה ילדים, זה עבאמים, זה ילדים. ואני אומר לכם, רבותיי, היה, לא היה דבר כזה, החדר שלי, אל תיכנס לי, אל תיגע לי, הכל היה של כולם, זה לוקח לזה את הלעליים, זה לוקח לזה את הגרביים, זה, הכל, אני אומר לכם, הייתי יושן, אני ואחי לא היה מיטות, היינו שני בסלון, אני הייתי יושן, אחי, אני ואחי, רעמי, ראש זנב. אני עד היום זוכר את הריח של הרגליים שלו. הגזמה שלו הייתה בדואף שלי. אני אומר לכם, לא היה פינוקים, נהננו מכל דבר. חיית. היה הכי פשוט והכי כיף בעולם. אם אתה עושה עוגת שמרים, הריח שלה מגיע עד רחוב האחרון בעיר. אם אתה מבשל את הפתיליה, היית מריח את האורז כל השכונה. היית מריח את סוכות, היית מריח את פסח.
עושים הכל בבית, פיצוחים בבית, לא יודע, הייתה אווירה, היום אין כלום. שמע, קלנג, מה זה? מיקרו. מיקרוב שכמוך, מיקרו, מה זה מיקרו? יצאנו, מי תביא מיקרו, היום ריז מעשה של שדים. איך זה מתחמם, רחם השם. מה זה? אני בפעם ראשונה שהייתי בתור ילד, ראיתי מיקרו, כאן ברחתי, אמרתי, זה שדים בפנים, איך זה יכול להיות מתחמם? איך זה יכול להיות? הייתי פקס, אמרתי, בטוח שדים. מאיפה זה מגיע? הוא מכניס שם, זה יוצא מפה. איך זה יכול להיות? עולם מטורף. אוי וואי, מה אני אגיד לכם רבותיי, איי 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 איי, איך גדלנו, ההורים שלנו עשו חשבון, יש כסף, אין כסף, יש. אבל אני אומר לכם, אבא שלי, השם ישמור אותו, היה עובד קשה מאוד, הוא היה קבלן שיפוצים, מהבוקר עד הלילה. היום אתה רואה אבא מגיע הביתה, הוא רוצה שקט, אבא שלי בא הביתה, הוא יצצבן שיש שקט, תקשיבו טוב, 12 אחים ואחיות, כשאבא שלי נכנס הביתה, זה היה המילים הראשונות שלו, שהוא בא מעבודה, כולו עייף. מה את שואלים, אמא שלי? מה זה השקט הזה פה? איפה כולם? אם אחד היה חסר, הוא היה צועק. מה זה? שאני בא שכולם יהיו פה. אני רוצה לשמוע את כולם. שמעתם? זה היה השעת מרגוע שלו, לשמוע את הילדים משחקים, רצים, שתוללים. אם אין את זה, מה זה? איפה כולם? למה הם לא פה? מה פתאום הוא הלך לפני שאני באתי? וואו, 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 זה לא משנה גם בזה גיל היית, זה לא משנה. אתה צריך להיות בבית שאבא מגיע מהעבודה. אתם לא מבינים על מה אני מדבר אתכם. איפה יש את הדברים האלה? איי, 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 רבותיי, אנחנו חושבים שאנשים חושבים שהאושר נמצא אם יהיה לי 18 חדרים. אתה מכנס לבתים, אתה חושב שיש בפנים רוחות רפאים. הוא גר 18 חדרים ורק הוא ואשתו שם. תגיד, אתה לא פחד להיכנס אחרי זה שקפוץ לך איזה אבו לילה משם? אתה יודע איזה פחד בלילה אתה עולה לקומה השלישית, מי יצא לך משם, ירחם השם? רק הוא ואשתו שם, אתה יודע איזה... מה אתה צריך את הגודל הזה? תספר לי. לא, שיגידו, שיש לו ויגידו, מה אתה? רבותיי, עם ישראל ומצרים נמצאים לא במצב שאין להם כסף, במצב שאם נולד לו בן הוא הולך להיות עבד. וכמה ילדים נולדים להם כל שנה? שישה בקרס אחד. ובני ישראל פרו, מה סופרת? וישרצו, וירבו, ויעצמו, במאוד, מאוד, שש! שישה בקרס אחד. אתם יודעים מה זה כל שנה נולדת לך שש? 10 שנים אתה אבא ל-60 אח שלי. איזה דירה אתה לוקח? 5 חדרים? צריך לקנות פנימיה. אתם יודעים מה זה? מי שיש לו תאומים, זאת אומרת נולד לו 12. זה תאומים, זה דאבל, 6-6, תמח שם עולד, כמו לחם הפנים, שש המערכת, הכניס אותם לתוך קופסאות של נעליים, שמו אותם בארון. ועם ישראל יודעים שנולד להם ילדים, הולכים להיות עבדים, והם לא מפסיקים להביא ילדים. אתם מבינים על איזה אמונה אני מדבר? ויאמן העם. השם אמר להביא ילדים, אנחנו מביאים. ובזכות נשים צדקניות נגלו אותנו מצרים. האישה הייתה אומרת לבעל שלה, אני לא מפסיקה ילודה. היום אתה שומע אישה שנולד לילד אחד, תגיד לרב שיביא לנו היתר. היתר למה? לכוח. אתה יודע, ציפורניים עם הלק, איך אני... הוא כזה... תגידי לי, זרובה, בשביל מה התחתנת? בשביל לאכול צ'יפס? בשביל מה התחתנת למשגדל ילדים? לא הבנתי. מה זה? מה נהיה כאן? מה קרה לבני האדם? תראו כמה ילדים ערבים מביאים. תראו שם, תראו. אסמאעיל, חליל, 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 חליל צד, חליל זה. כינור, טוף, לא יודע, תראה שם. אבו 15 ילדים מהאישה הזאת, 18 מהאיש, 300 מהאי. כמו זיקיות אלה. מה, הם עושים חשבון? ותסתכל אותנו כמה אנחנו מצטמצמים. תראו כמה אנחנו מצטמצמים. 2 ילדים, ילד, 3 ילדים. יש אנשים הזויים. תעשה חשבון, כמה אתה מסכן. תגיד שהבאת 3 ילדים, 2 ילדים, 3 ילדים. הם גודלים? בגיל 40, 45, כבר הוא ואשתו לבד בבית. אתה בא לבני ברק, אתה רואה יהודי בן 70, יש לו ילד בן 3. זה ענין? לא. זה הנכד? לא. מי זה? של השכנים? לא. שלי? הבן שלי. בן כמה אתה? 80. בן כמה הוא? 5. 85? כן, לא משעמם לו. אתם לא מבינים. חופשי, יולדים בגיל 60, יולדים... אין דברים כאלה, רבותיי, הבית תמיד מלא. כשהילדים מתחתנים, בכלל אתה עושה פסח,
אתה חושב שזה בית מלון, שזה כל האזור הגיעו. זה החתן וזה הקלות, החתנים והקלות, וכל ילד יש לו 8 ילדים, יש משפחות פסחים, לוקחים מקום, הם יכולים להיות שם 80, 90 איש, זה רק המשפחה. והוא יש לו ילד, הבת שלו קוראים לה לי, והבת שלה השנייה קוראים לה איב, והוא לוקח את שניהם, והיא הביאה כלב, והיא הביאה איגואנה, הם לא מביאות עדיין ילדים כי הם צעירות, מתי תביאו? שנהיה שכנות. אתם יודעים כמה הוא בודד האיש הזה? סבא, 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 אבא, אבא, סבא, סבא, אבא. הבן שלו יותר קטן מהנכד שלו. אתם יודעים כמה כאלה יש? הנכד בן 12 והבן בן 3. הדוד יותר קטן מהאחיין שלו. את מי אתה מחזיק על הידיים? דוד שלי. דוד, מה נשמע? הוא מנתנת את הדוד שלו במיט בעגלה. זה דוד, מי זה? דוד שלי. מה הדוד שלך? כן, דוד שלי. נראה לכם מצחיק? מציאות חיים יומיומית בבני ברק ובכל האזורים והריכוזים החרדיים. אנשים שיודעים לחיות. לא כל היום חוץ לארץ, טסים, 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 מחפשים את עצמם. הוא לא צריך לחפש במקום, הכל פה בבית שלו. השמחה, התענוג, האחדות, הכיף, הביחד, ארוחת צהריים זה כמו כל יום חגיגי. כל דבר יש בו עניין. כיף, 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 לא נורמלי. מה אני רוצה לומר לכם, אחים יקרים, כל אחד חושב שהוא המציא את העולם. אח שלי, אתה לא המצאת את העולם. היו הרבה הרבה אנשים לפניך, ויהיו עוד הרבה אחריך. אתה צריך לדעת רק דבר אחד. מי ששומע בקול הקדוש ברוך הוא ולא עושה חשבון לאף אחד, רק מרוויח. רק מרוויח ורק מצליח. אני כבר בירכתי, נכון? רק מרוויח ורק מצליח. המיילדות, עכשיו חזלו מספרים, שבאמת מה היו עושים אנשים, הנושאות אנשים של בני ישראל? הגברים היו שבורים מהעבודה, ולא רוצים להזדקק לנשותיהם בכלל, לא רוצים להביא ילדים. מה היו אנשים עושות, נשים צדקניות? הולכות תחת אור תפוח, אורתיך שמה חיבלת חיימך, השם יחיבלה ילדתך. מתקשטות ובאות אצל בעליהם, וגורמות להם, והייתה מביאה מראה, ואמרת לו, מי יותר יפה? אני או אתה? מגרה אותו, נמצא איתה, נולד 6 ילדים. אמרת, תגיד, מה עשיתם שהוגעת 6? מה נעשיתם עכשיו? איפה נשים אותם? בבוידם? איפה נשים? הייתה אישה אומרת, שטוק. השם אמר, אנחנו עושים. בעד הכבשה דרך המן על המלאך, השם מצווה להביא ילדים חלופים. אנחנו לראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא עושים חשבון, אפילו בתוך התופת נביא ילדים. מה היו עושות הנשים האלה, אומרת הגמרא? הולכות ליער, תקשיבו טוב. יולדות את הילדים ביער, וזה כי חיות אינה, יולדות כמו חיות. איך היה יולדת? בלי מיילדת. יולדות, היו משאירות את 6 תינוקות ביער, משאירים אותם שם, מרימים עיניים למעלה, אומרים, ולא שאלה, עשינו מה שציב איתנו. הנה הילדים, קח אותם, תטפל בהם, ביי, הולכות הביתה. שנה הבאה, עוד 6 יולדות ביער. והקדוש ברוך הוא רואה, תראה את זה משוגעת, זרקה אותם ביער והלכה. מה, אני אשאיר אותם ככה? היו באים מלאכי השרת, יורדים למטה, ונותנים לילדים האלה לאכול. מה הם נותנים להם לאכול? דבש וחלב תחת לשונך, 2 סלעים, סלע אחד דבש, סלע אחד חלב. והיה יוצא כל ילד גורילה. והילדים האלה, איפה הם מתחבאים? מכניס אותם הקדוש ברוך הוא מתחת לאדמה. רבבה כצמח השדה נתתיך, ככה זה בפסוק. עם ישראל רבבה כצמח השדה, בתוך האדמה. גודלים בתוך האדמה. וביום יוצאים החוצה, מלאכי השרת, שמרטפים. משה! אברהם! יצחק! יעקב! בואי! שחקו פה! לא לזוז! לא לברוח לשם! פתאום מגיעים המצרים. הנה הילדים של היהודים! יש שם אלפים. אלפים, כל אחד מביאה 6 הולכת. כולם למדו את הפטנט, שמים ביער אחים. איזה יופי, שמרטפייה של הקדוש ברוך הוא בחינם. לא עולה כלום. איזה יופי, חיים טובים. תשמעו מה שהמדרש אומר, רבותיי, תקשיבו טוב, גמרא מפורשת. משאירים אותם שם, הולכים. מגיעים עבדי פרעה. הנה כל היהודים, בואו נתפוס אותם. איך שבאים לתפוס אותם, מה קורה? נבלעים בתוך האדמה. נבלעו באדמה, ראית? בוא נביא מחרשה. נביאו מחרשות, אמרו אנחנו נעמיק, נכניס את המחרשה. אתם יודעים, הראש להם פה, נתפוס להם את הראש עם המחרשה. תראה איזה מטומטמים. אתה רואה שיש להם ניסים, אז מה, אתם נחיים עם השם? קוק.
חוקו, כמו היום, אנשים נלחמים בתורה. מה אתה נלחם? כל אלה שקמים כל יום, אנחנו, הנה עכשיו בחירות, כל אחד עכשיו גם פותח את הפה שלו, אנחנו ניכנס בדתיים, אנחנו... אח שלי. אמרו את זה קודם, לפניך, ידידי, אתה יודע כמה דיברו לפניך? אם זה היה גויים כמו סנחרי וכמו נבוכד נצר וכמו... אח שלי, איפה כולם? אתה יודע שגם אתה הולך להיות... פשוט, פשוט אחד גדול. בלבולי מוח, רבותי, אתם נבלים מאנשים. אני, איפה ליברמן? חברת ליבר עושה סוכריות, מה איתו? בלבל את המוח, עושה רעש, מה אתה מרעיש? יאללה, לך, לך. לך. רבותי, אנחנו מכירים רעשנים מלא, איפה הם? איפה שריד? כבר נמצא בבית דין העליון, מסכן. עכשיו עושים לו תיקונים שם. איפה כל אלה? לא יש להם כלום. אבל שהוא לא מתעלוי, איפה כל אלה שעשו רעש פעם? אז באים, אחד הלך, בא אחד כנגדו, רבותיי, לא נשאר מהם כלום. התורה עולה, הקדושה עולה, הבעלי תשובה מתרבים, לא יעזור להם זה על הפעם והמחמד. הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. המצרים אומרים פן ירבה, כי הם יכולים לומר, בוא נראה דבר מי יקום, דבר יהיו דבר אחר. הלכו עם המחרשה, והתחילו לחרוש. לא הולך. אמרו, כנראה, המחרשה שלנו לא מספיק עמוק. בוא נעשה אותה יותר ארוכה. הביאו זרועות ארוכות, גם לא הולך. וזה מה שנאמר בתהילים. על גבי חרשו חורשים, העמיקו, העריכו למעניתם. מעניתם מחרשה, היו מעריכים אותם כל פעם, יותר ארוך. הילד יוצא, עושה למזריר, ככה. תביא את המחרשה! עושה עוד פעם, הוא יוצא לו, אמרו, חבר'ה, חבל על הזמן, זה... זה השם נלחם להם במצרים, אי אפשר להתעסק איתם. רבותיי, בגיל 13 מגיע, אומרת הגמרא. עכשיו, האישה הזאת 10 שנים, ילדה, 60 ילד. 13 שנה, כמה ילדים? 80 ילד. אתה רואה, בגיל 13, עכשיו, זה מגיע גיל 13, אלה באים הביתה. פתאום אתה רואה, מגיעים הביתה, מלא ילדים. אמא! מי אתה? אני אמת שלה, חזרנו מהשמרטפייה. 13 שנה בשמרטפייה, אמא. כמה? צריך לבשל מלא שניצלים עכשיו. אתם שומעים מה שזה? שמרטפייה וחינה, אני שוכל, עליי? עליי, האוכל עליי, טיטולים עליי, הכל עליי, מביא לך ילד, צוקריה, ואיזה ילד, רול כזה, מלאכים נתנו לו לנוק. אתה יודע איזה ילד? זה נותן בוקס לקיר גרינופל. המצרים מסתכלים, מתפוצצים. מה יעשו? מי שעושה את רצון השם, רבותיי, בלי חשבונות, רואה ניסים מעל הטבע. בעד הקו שדרחמן עליו מנח, מה אתה נכנס לי בחשבונות שם? השם ציווה אותך? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. די, אתה עושה. מה אתה נכנס לי חשבונות? ואותו דבר המילדות העבריות. המילדות העבריות, רבותיי, פרעה אומר להם, בואו הנה. אני רוצה לתת לכם עבודה. אתם תעבדו אצלי, אתם תהיו המילדות, אתם המילדות, אתם רואים בן, אתם הורגים אותו. ואם בת, תשאירו אותה לכם. הוא ריתן על האובניים. אובניים זה מקום מושב הלידה. ותראה נם ילדות את האלוהים, של אמירת שמיים. ולא עשו כאשר דיבל עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. אתם יודעים מה זה לעבור הציווי של מלך? זה מטורף. זה אומץ אינסופי. ומה הם אמרו לעצמם? רגע. הוא מלך. הוא מלך מלכי המלכים. יש מישהו שיכול להגיד משהו הפוך מבעל הבית? מי אתה? אנחנו שומעים בכל המלך, ומה שיקרה עם המלך הזה לא מעניין יותר מדי. הוא בטוח ישמור עלינו. ויאמר מלך פרעה למילדות, ויאמר מלך מצרים למילדות, מדוע עשיתן הדבר הזה ותחיינה את הילדים? מה זה? מה הם אומרות לו? אדוני המלך, זה לא בני אדם אלה, זה דתיים. זה חיות. כי חיות אינה. בטרם תבוא עליהם המילדת וילדו. לפני שאנחנו מגיעות, לילדת אותם היא כבר מחזיקה את התינוק, מנדנת אותו. מה אתה רוצה שאני אעשה? ויהי כי יראו המילדות את האלוהים ויעש להם בתים. אומרים חז"ל, מה זה בתים? בתי כהונה ובתי לוויה. מי זה המילדות? אמא של משה רבנו ואחותו. שפרה ופועה. מרים ויוכבד. זה שפרה שהייתה משפרת את הוולד ופועה שהייתה מפעפעת לוולד. קי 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 קי, צעק איתו. זה העבודה שלהם. לא עושים חשבון לא לפרעה ולא למצרים. רק לאחד. אתה אמרת? אני עושה. להיכנס לחשבונות שלך? אני לא נכנס. מה שאני צריך לעשות אני עושה? מה מעבר?
תעשה אתה. רבותיי, תדעו לכם שזו עבודת האמונה של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו הרבה פעמים עושים חשבונות, מה יהיה, איך יהיה, נכנסים מה שנקרא לחוכמות ולפילוסופיות. אם אני אעשה ככה, אז אני אפסיד ככה, לא תפסיד כלום. מי שעושה דבר השם, את רצון השם, עושה הלכה, עושה דין, אף פעם, אבל אף פעם, תזכרו טוב, אף פעם, בחיים אין מציאות שהוא יפסיד. וגם אם הוא יפסיד, זה נראה לך מראה עיניים עכשיו. סופו של דבר, בואו נראה רבותיי מה היה איתו. אין דבר כזה. כי כל קובך לא יבושו, לא יקלמו, כל החוסים בך. וזה העבודה שלנו. עבודת האמונה צריכה להיות רבותיי ברמה כזאת שזה אבסולוטי. אני לא שואל שאלות, אני לא מקשה קושיות, זה הדין? אני עושה ככה. מה יהיה הלאה? משתבח שמולד, מה שהוא יחליט זה מה שיהיה. כל הצדיקים שאתם מכירים, אם זה דיברנו אתמול, אם אנחנו מדברים שאתמול זה הייתה הילולה של הרמב״ם, רבי יעקב אבו חציר, הענקים האלה, איך אתם חושבים רבותיי שבן אנוש מגיע לרמות כאלה של עבודת השם? מה, הוא קם בבוקר, הוא נהיה רמב״ם? אני מכיר אחד שקם בבוקר הגיע לבית חולים רמב״ם, זה אני מכיר. אבל אחד שקם בבוקר נהיה רמב״ם, אני עוד לא מכיר. לקום בבוקר להיות רמב״ם, אין, צריך לשבור את העצמות. רמב״ם הייתה לו עירת שמיים מפחידה. היה לו התבטלות לבורא ברמות שאין דברים כאלה. אבל רבי אברהם בנו של הרמב״ם מספר על אבא שלו. אבא שלי הרמב״ם, הוא אומר, הוא היה רופא של מלך מצרים. הוא היה רופא של מלך מצרים, החוכמה שלו הייתה מפחידה. אומר אבא שלי, כל היום היה מרפא, בני ברית ושאינם בני ברית. הוא היה רופא גדול, כולם היו באים אליו. וכל אחד בא וקופה של שרצים מאחריו. זה כואב לו פה, זה כואב לו שם, זה האף שלו נשבר, זה נשבר לו האוזן, זה כואב לו הבטן, זה כואב לו הרגל, זה כואב לו הראש, כל אחד משהו אחר, כולם נותן תרופות. רבותיי, רמב״ם, זה עליו נאמר, מי שיראה גם בציון שלו, בקבר שלו בטבריה, יראה כתוב שם על הקבר שלו, ממשה עד משה לא קם כמשה. ממשה רבנו. עד משה, רבי משה במימון, לא קם כמשה. זה אדם שלקח וקיפל את כל התורה כולה בספר הרמב״ם, היד החזקה. רבותיי, שאלה ברמב״ם זה פיצוח מוח. שיש קושייה על הרמב״ם, זה כולם שומרים את הראש בעולם הישיבות, רמב״ם, זה רמב״ם אמר. אין לה לברוח. פעם, היה סיפור עם אחדם סופר. אחדם סופר, רבי משה סופר עליו שם היה גאון ועצום, היה צדיק יסוד העולם. ענק שבע ענקים, הייתה לו שבעה ענקית. הוא שוב נותן שיעור לתלמידים שלו, ופתאום הוא לומד איתם רמב״ם, והיה לו קושייה גדולה ברמב״ם. ממש נראה כמו סתירה בתוך דברי הרמב״ם. הרב תפס את הראש שלו, וכל המתח שלו חרוש קמטים, הוא נסה להבין פשט ברמב״ם. חצי שעה, שעה, שיעור נעצר, כולם מנסים אולי לתרץ גם כן, אבל רבי משה סופר לא מוצא בה. שעה וחצי, אחד התלמידים, בלי להתבלבל, קם, אומר, חילה רבה, עכשיו שעה וחצי רמבה, בסדר, אז הרמבה מדעה. אתם יודעים מה עשה חתם סופר? חמור! החתם סופר אומר חמור? חמור. אחד התלמידים מעיז ושאל, אומר, רבנו אומר חמור. מתי שמענו הרב אומר חמור? אמרנו, זה לא חמור, זה חמור חמורותיים. למה הרב אומר ככה? מה אני אסביר לך? זה לא קללה, אני אמרתי את האמת, הוא חמור. אומרת, תראה, גמרא מסכת שבת. גמרא מסכת שבת אומרת, אם ראשונים כמלאכים, הראשונים, הצדיקים הראשונים, התנאים, האמוראים, הסבוראים, הגאונים, הראשונים, אנחנו אצלנו היום, ראשונים, רמב״ם, רמב״ן, ריף, ראש, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים, ואפילו לא כחמורו של רבי פנחס בן נר, שלא אוכל דבר שאינו מוסר. שואל אותו חתם סופר, מה זה אם ראשונים כמלאכים? מה זה אם? הם מלאכים או שהם בני אדם? אומר לו, זה הפשט. אם אתה מסתכל על הראשונים כמו על מלאכים, ואתה יודע, רמב״ם לא טועה. רמב״ם אמר מילה זה בלדום. אם אתה לא מבין מה הרמב״ם אמר, שבור את הראש, אז סימן שאתה בן אדם. אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אבל אם אתה חושב שראשונים כבני אדם, הרמב״ם טעה, סימן שאנו כחמורים, אתה חתיכת חמור. הבנת? ראשונים לא טועים.
וכשפותחים רמב״ם רבותיי, ולפעמים בישיבות נשבר המוח, ואתה פתאום אתה גלה את התירוץ, אתה מתעלף. יו! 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 אנשים צריכים להבין מה זה תורה. לשבת בשיעור ולראות מה זה תורה, לשמוע איזה קושייה בומבה, וזה בומבה! זה נשמע כאילו, זהו, נחרב העולם, בואי נע, זהו, אין פה פשט, זהו. דברים האלה לא רציניים. פתאום אתה שומע תשובה, אתה מקבל סתירה, הפכה גולגולת. אתה רואה, שאתה בא שבוע, זה כזה נפלא. מה הולך כאן? זה שאתה לא מבין, בעיה בראש. לא בעיה ברמב״ם. לא בעיה ברמב״ם, בעיה בראש. הרמב״ם היה, אומר רבי אברהם בנו, שהוא כל היום היה מתעסק עם האנשים. אומר פעם אחת בחצות הלילה, תקשיבו טוב, חצות הלילה הוא רק מתעסק איתם. בחצות הלילה הרמב״ם, אומר רבי אברהם בנו, אבא שלי אכל בחצות לילה פת שחרית. היה לו זמן לאכול, לא ארוחת בוקר ולא צהריים, עד עכשיו הוא לא אכל ארוחת בוקר. אומר עכשיו תבינו, מהזמן הקצר הזה שכבר הוא עייף מכל היום והוא אכל בחצות לילה, הוא נשאר לו זמן ללמוד תורה. אומר מהשעות הקטנות האלה שנשאר לאבא שלי, מזה יצא הרמב״ם. ותארו לעצמכם שאבא שלי כל היום עוסק בתורה. איזה רמב״ם היה? זה הרמב״ם? אתם יודעים כמה חוכמה הייתה בו? אתם יודעים כמה הוא הציל את יהודי תימן מללכת ואיגרת תימן מללכת ולהיות בר מינן, להסתסלם? הם הלכו סיפורים להם סיפורים שצריך להתאסלם כי בישמעאל, ישמעאל הוא שם אומר כשברכו, לא יחיה ישמעאל לפניך, בלבולי מוח, והרמב״ם מראה להם שהכל שטויות והציל אותם משמד. הרמב״ם היה מבהיל. היו קראים, אתם יודעים מה זה קראים? אני לא מאמין בתורה שבעל פרק תורה שבכתב. הקראים, אתם יודעים מה עשו? הם עשו את הבית כנסת שלהם, שמו את כל הספרים של הרמב״ם מתחת למדרגות ויצקו על זה את המדרגות שכל מי שיורד דרוך על הרמב״ם. הרמב״ם ירד שם בבית הכנסת שלהם והזדעזע הרגל שלו. קבעו את הספרים שלי פה. אמר הרמב״ם, יהי רצון, כל מי שידרוך במדרגות האלה יפול וימות. כל הקראים ירדו למטה, נפלו, מתו, נפלו, מתו, נפלו, מתו, כל הבית כנסת הזה כולם נקברו, נשאר אף אחד. רמב״ם, מי יכול להתעסק איתו? פעם המלך של מצרים חיפש אותו. למה הרמב״ם פעם רצה להראות למלך, רצה להראות לו מה זה יהודים, אז הוא אמר ליהודי אחד, תשמע, שהמלך יעבור פה, תשאל אותי שאלה בכל. אמר לו, אתה צריך לבוא. מה הדין, כבוד הרב, אם נפל זבוב בתוך היין? אני כבר אענה לך. אחרי זה שאל אותי, והרב, מה הדין אם גוי נגע ביין? וגם אני אענה לך. הרמב״ם עובר, המלך בדיוק עובר, כבוד הרב יש לי שאלה. והמלך מקשיב, בוא נשמע מה הוא שואל את הרב של היהודי. מה הדין אם נפל זבוב ביין? אמר לו, תוציא את הזבוב, שחט אותו, זרוק ושתה את היין. כן, מותר, מותר. הרב, ומה הדין אם גוי נגע ביין? גוי, שפוך את כל היין בשירותים, אסור אפילו בענה. וואו, אומר, תתפסו אותו. הרמב״ם נעלם. עכשיו המלך אומר, חייבים לתפוס את הרמב״ם, אני הורג אותו. קרא לה כל החוזים בכוכבים, לכל החרטומים, חרטאוואטים האלה, תגידו לי איפה הוא. תשמעו מה הרמב״ם עשה, ידע שהוא השתמש בחוזים בכוכבים, הוא הלך, לקח גיגית מברזל, בזמן, אתם זוכרים פעם שהיה גיגיות מברזל, הגבולות האלה, שהיו שם כביסה פעם, היה ישנות, קח גיגית גדולה, מילא אותה מים, שם בפנים אבן וישב על האבן. אומרים לו, אדוני המלך, הרמב״ם נמצא באי שמסביבו חומות ברזל. מה? מה זה? מה זה מדע בדיוני? מה זה? עכשיו הוא מבין שהרמב״ם חרו את אותו. הרמב״ם חוציא הודעות. רבי משה, תחזור, אני לא אגע בך, אני רק חייב לדעת את החוכמה שלך. הגיע אליו ואומר לו, כן, אדוני המלך, שבאת שלא עשה לי כלום. איפה היית? מה אני אגיד לך איפה הייתי? הייתי באי, ומסבוב חומות של ברזל. איפה יש לי כזה? הוא אומר לו, אצלי בבית. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, לקחתי גיגיתי ברזל, שמתי באמצע אבן. אתם, איזה מוח יש לכם, אתם. טוב. אפשר לספר לכם דברים על הרמב״ם מפה ועד אחר כך, כמה סונים היו לו, כמה... פעם הרמב״ם היה משחק. הרמב״ם היו משחקים שחמט. זה היה כל המשחק של מלכים, היו משחקים שחמט. הרמב״ם פעם שיחק. עם אחד השרים של המלך, שחמט, שיחק איתו, והוא כל רגע מקלל את הרמב״ם, ממה שמך, מנובד, רשע, זה, זה. מישהו אומר לו, איך הוא מדבר עליך? פיהם יכשילם לרשעים, אל תדאג, הפה שלו יפיל אותו, פי כסיל מחיתה לו.
אמר להם, אתם תראו שהפה שלו יהרוג אותו. יום אחד המדרוב הזה הלך שיחק עם המלך שחמט. ואומר למלך, ימח שמך! מה? מה אמרת? אמרתי, תלו אותו לייבוש. תראו אותו שם, שהתנדד, התייבש, יורידו אותו. חמבם לא, אפשר להבין את החוכמה שלהם בכלל, זה לא בני אדם. רבי אברהם בנו של הרמב"ם מעיד על אבא שלו. אני בכלל, אני נמצא איתך. רבי אברהם בנו של הרמב"ם מעיד על אבא שלו. שמו מה אומר לו. מספר רבי אברהם בנו של הרמב"ם, אבא שלי כשהיה מניח תפילין, אף פעם לא הניח לבד. אנחנו הנחנו לו תפילין. למה? אני הייתי מחזיק אותו מצד אחד, והוא איש מישהו אחר מצד שני, כי כשהיה מניח תפילין היה בי רוב יראת שמיים ופחד מקדושת התפילין מתעלף. שמעתם? מספר סיפור על רבי ישראל בעל שם טוב, שמישהו בא אליו ואומר לו, רבנו, אני רוצה יראת שמיים של הרמב״ם. הוא אומר, תלך תתפלל, שלך יראת שמיים של הרמב״ם. על הארבעה חלשים. איך שיסיים להתפלל, תעלף. תעלף. הרב, אז אתה יכול לחיות, הרב, אומר לבעל שם, אתה לא יכול לחיות, יש לי פחד אימי מהשם. אמר לו, זה הביאו לך מהשמיים, את יראת שמיים של הרמב״ם בזמן שהוא היה הולך ברחוב. אם היה נותנים לך את יראת שמיים שלו בשעה שמתפלל, מניח תפילין, היית מת. עכשיו תתפלל לשם שיקח את יראת שמיים הזאת, כי זה לא בגובה שלך. תתפלל לשם, לקחו את זה ממנו. מה זה האנשים האלה, רבותיי? איך הם הגיעו למעלות האלה? אתם יודעים איך? הם לא ראו לא מלאכים, לא אנשים, לא חברים, לא כלום. ראו אחד, רק אותו. הוא אמר, אני עושה. אני לא מתעסק. מי זה היה רבי יעקב אבו חציר? מי זה היו האנשים האלה, רבותיי? שניהם היו בארץ מצרים. גם הרמב״ם, הצד השווה שבהם, שניהם נפטרו באותו יום, שתיהם היו בארץ מצרים. שתיהם, הגויים היו משתחווים להם. ביעקב אבו חציר, הגויים היו פוחדים לו פחד מוות. תראו מי זה היה, זה הרי לא נתפס מזה היה האיש הזה, כמה קדושתו הייתה. מה זה האנשים שאנחנו בכלל, איפה המוח? פעם סופר רבי יעקב אבו חציר, אמר למישהו באמצע הלילה, אתם יודעים, זה מצרים, זה ימים של אז. פחד אימים, מדבר, ג'ונגל, הכל מלא חיות רעות שודדים. ביעקב אבו חציר בשעה, חצות לילה, קורא לאחד התלמידים שלו, אומר לו, תשמע, אני חייב, יש פה איזה ספר קבלה שאני חייב אותו, לך תביא לי אותו. מאיפה? משם, צריך לחצות את כל היער באמצע הלילה, אתם יודעים מה זה? היום אני אשלח אותך לא ביער, זה מקום הכי פשוט בחושך, אתה מת. אתם יודעים איזה יער זה? הוא פחד, אבל בקום שולח אותו, אין שאלות, הוא הולך. הלך. בדרך שהוא הולך, הוא הולך לידו נחש איזה 5 מטר. כל הדרך הולך לידו. הוא מגיע לבית, הנחש מחכה, הוא חוזר, הנחש חוזר איתו. כשהוא מגיע, ביער בקום, אתה מחציר את הספר, הוא ברך אותו, אומר לה, השם ישמור אותך. נו, איך היה השומר ששלחתי לך בדרך? היה בסדר? הוא היה טוב. הוא שמע כמו שצריך או שהוא עזר? אמר לו, הרב, לא זז. מישהו יכול להתעסק איתך. זה לא להבין. בודאי, זה אנשים שביטלו כל רצונם. מפני רצונו של השם יתברך. והתנא ברבות אומר, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. כשאתה רוצה להיות באמת מחובר לבורא ושהוא יעשה את רצונך, אח שלי, תראה לו שאתה עושה את רצונו. הצדיקים ביטלו רצונם מפני רצון השם. ודאי וודאי כשהם ביקשו ממנו, אז הם קיבלו את כל רצונותם, כי הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, שבני אתה אני אהיה מתחשי ממני ותנהג בהם נחלתך. ברור לה מי איתנו, זכה אותנו בבריאות ובנחת. בעלייה בתורה ויראת שמיים טהורה.